כן, צריך לזכור בהנחה ובאמת יהיה מבצע בעזה שהוא כרוך גם השתלטות על אזורים אזרחיים וכן הלאה. יש פה עוד מלא עלויות שעוד לא היו בכלל במקרים הקודמים. זאת אומרת, אחריות על מספר קטן, 2 מיליון אנשים. אלוהים יודע, אנחנו לא בטוח שנהיה פה בין החיים. אני מסתכל אפילו על השנה. מקווה שזה לא יגיע לשם. אבל רוב הסיכוי. זה אירוע טראומטי. כן. אנחנו מסתכלים גם על השנה, זאת אומרת, האמרה שעוד לא נעשתה גביית מיסים, זאת אומרת, על ידי שחיקה של המדרגות השנה. זאת אומרת, צריך לזכור שחלק מהמהותי היום, זאת אומרת, אנחנו רואים כבר גירעון שגדל, למרות כמה דברים שחלקם הם חד פעמים, חלקם הם לא. שחיקה היא כמובן דבר שתהיה long lasting, unfortunately. אני חושב שבסוף ארגז הכלים שלנו הולך ונגמר. אין כזה דבר. אני עוד אוסיף שגם החברות הישראליות, בהינתן המונופול או ליגופולים, אנחנו כוללים גם את החברות מספר 2 ו-3 ו-4 בארץ, הישראליות, הן משתמשות המון בצוותים זרים. זאת אומרת, הטיסות לאירופה... לא, אתה מדבר על זה שהן עושות... לא, אני אומר שבגלל, בסיטואציה שעד עכשיו, שנוצרה בשנתיים האחרונות, המילה ישראלי לא חלה על החברות הישראליות. זאת אומרת, מה שכן חל, ואם אנחנו מדברים על השוואת תנאים, אז מצד אחד אכן יש תקנות אירופאיות או מקלות, או תקנות ישראליות שיותר מחמירות על חברות ישראליות, מצד שני צריך לזכור כמה דברים. אחד, רק החברות הישראליות היו זכאיות למטריה של בעצם הריבות על כל הנושא של ביטוחים. חברות זרות שביקשו אותה, לא קיבלו אותה, וזאת הייתה אחת מהסיבות שהם לא טסו לפה. לא רק שצוותים סרבו לבוא, היו חברות שהיה להם צוותים, כולל ישראלים, וצוותים לא ישראלים שהיו מוכנים לבוא, הם לא יכלו לטוס כי לא היה להם ביטוח. ואת המטריה הזאת רק עכשיו תקנו בישראל, אז לפחות הצד הזה, וזה לא סתם שמיד אחרי זה פתאום וויז, מיד אחרי זה, הנה חברה ראשונה, סנונית ראשונה, שאומרת, אוקיי, בהינתן זה אני מוכנה להיכנס לסיטואציה הזאת. זה אחד. 2, זה הנושא של הבטחה. החברות הישראליות מנפנפות ובצדק, יש עלויות הבטחה גבוהות יותר, אבל מצד שני, שוכחות לפעמים בנוחות לציין שאנחנו מממנים אותם. אם עכשיו אני מסתכל על התקציב האחרון, למעשה בוועדות, אושר עכשיו תקציב לכמה שנים קדימה, בשנה הקרובה זה יהיה מיליארד שקל לשנה, שמזה בערך 80% עובר לאלעד. זה בדיוק על עלויות ההבטחה, זה כנראה, אני לא יודע מה העלויות בפועל, אבל זה לפחות מכסה. כן, אבל התקציבים האלה עולים, פשוט השנה, כל כמה שנים עושים את החידוש. אבל אני לא חושב שזה מכסה באופן מלא, וחלק מהעלות היא מתגלגלת לכרטיס. וברגע שיש תחרות, אתה לא יכול להעמיס את זה על הכרטיס, אז אתה לא בתחרות שהיא תחרות. אז הדבר השלישי הוא הנושא שעד עכשיו, לפחות במהלך השנתיים האחרונות, אנחנו משלמים מחירים שמגלמים את היעדר התחרותיות, ומגלמים את העלייה אולי של עלויות הבטחה וכן הלאה. אז מצד אחד אני ער וצריך כמובן ליצור מצב של מגרש משחקים שווה, כאילו מבחינת שלא יהיה יתרון תחרותי לחברות הזרות שנכנסות. מצד שני גם צריך לזכור שהחברות הישראליות נהנו פה מיתרון תחרותי, שאם אנחנו מספקים את אותם כללים לחברות זרות, כנראה שמעבר לוויז ירצו עוד כמה חברות להיכנס. אני אשמח לעשות בוא נפריד בין הצהרות לבין מעשים. שוב, בהמשך לדיון הקודם. הצהרה על זה ש... לא, הצהרה זה אומר שגם זלנסקי מסכים, גם פוטין מסכים. כבר מצהיר על זה הרבה זמן. כן, זהו, אז שני הצדדים מסכימים שהם מוכנים רק יש דבר קטן, זה נקרא תנאים. זאת אומרת, האם כרגע זה מדובר על 20% מאוקראינה, האם היא תישאר בשליטה רוסית או לא? פער קטן, רק סעיף קטן שעוד לא, שאנחנו צריכים לסיים, הפערים שם אדירים. עכשיו, אוקראינה, אני מניח שבחדרי חדרים מופעלים מנופי לחץ הרבה יותר מאשר על פוטין. עצם זה שראינו אתמול את רוב המנהיגים המובילים של אירופה, מצטרפים אליו לנסיעה לארצות הברית, זה סי רציני מאוד. הם באו להגן עליו ולתת את המטריה שהוא לא קיבל בביקור הקודם, שאנחנו זוכרים את הפרטים. הם יודעים שהם באים בתור, אם פוטין יקבל מה שהוא רוצה. כן, אז דבר אחד שכבר unfortunately, אני רואה קדימה, מניות הדיפנס למחירות באירופה של חברות אירופאיות ויצואניות לאירופה, ימשיכו לענות, לפחות ההכנסות, הפייפליין ימשיך לתפוח, כי החברות, המדינות באירופה, ובצדק, מאוד מודאגות. הביקור של פוטין, אגב, הסתיים גם תראו את ההבדל, פה מגיע זלנסקי עם
עוד נציגים, או החבר'ה הגדולים שיגנו עליו כשהוא בא לטראמפ. אפשר להגיד שכל האיחוד האירופאי עומד מאחוריו, זאת אומרת, נאט"ו עומדת מאחוריו. עכשיו, הגיע פוטין קבעו היו אמורות להיות 2 פגישות עם ארוחת בוקר משולב ו2 מסיבות עיתונאים, ואנחנו, אחרי 3 שעות של פגישה, פוטין עלה על מטוס וחזר. הם עשו מסיבת עיתונאים קצרה כזאת, מכובדת, לא להעליב אחד את השני, אבל היה ברור שטראמפ בכלל לא בכיוון לקבל את משהו... לא באירוע. כן, ופוטין היה מאוד נחרץ, ומיד משם כבר זינק לפגוש את היחידות בחזית, כאילו, זאת אומרת, שולח עוד מסר שלא רק שלא ויתרתי על כלום, אני להפך, אני מקצין, אני משווה ומעלה. אז אני חושב שכרגע יש יותר לחצים על זלנסקי מן הסתם, וזה ממש רואים את זה גם פנימית, זאת אומרת, טראמפ כל פעם נכנס לפגישות עם המון הצהרות, יוצא בתור איזה כלבלב נאמן של פוטין, בעיני הרבה אנשים שמסתכלים על זה מבחוץ, ואז הוא רץ לזלנסקי לתת לו כמה כאפות, כי אני בכוונה מדבר בשפה הזאת, כי זה כאילו לא כל כך רחוק ממה שראינו בביקור האחרון של זלנסקי. אירופה פה הפעם באמת נעמדה לצידו של זלנסקי, אני מקווה מאוד שכאילו באמת יהיה קצת דברים יותר מאוזנים. טראמפ מנסה פה, אני לא חושב שזה מה שהדרייבינג פורס זה להגיע לנובל, הוא לא יגיע לנובל. אני חושב שהוא... זה הנקודה שנראה לי... אני לא חושב שזה... הוא יגיע לנובל בסוף. אבל לא, אומרים כל הזמן, יש איזה דדליין להגשות, אני לא חושב שזה באמת... לא, עזוב רגע, אבל אתה רואה את הלחץ שלו להשיג הסכם משמעותי בעולם באיזה סכסוך מתוקשר אדיר. לא ממש לגמרי, ש50% מהייצוא של המינרלס מאוקראינה, הולך לארצות הברית, זאת אומרת, כבר יש... בנושא של המינרל. רויאלטי רייט של 50%. ממש לא. כן, כרגע באמת יש כמה דברים שם, זאת אומרת שלהם פסיליטי מפעלים ותוכניות למפעלים שהוקבו בהיעדר קפיטל. זה אמור לספק להם חלק מהקפיטל, כמובן אם זה כסף ממשלתי, אפשר למנף אותו יותר טוב, ואולי נראה שם דברים, אבל זה ייקח זמן, זה ייקח הרבה זמן ובפיגור משמעותי, גם בנושא של הפיתוח של השבבים וגם בייצור. אבל המגמה של ארצות הברית, זאת אומרת, המגמה של טראמפ, והוא בינתיים משיג אותה יפה, זה השקעות או הכרזות על השקעות במפעלים כמו לדוגמה, TSMC ישקיעו בארצות הברית, קרוב לכנראה $100 מיליארד, זאת אומרת, לא סכום בטל ב-60. עכשיו, סופטבנק זה חלק מה-2 מיליארד, זה באמת כסף קטן, בהשוואה צריך לזכור שרק בתחילת השנה, הם ישבו בווייט האוס, הוא עמד לצד OpenAI ולצד אורקל, והם הכריזו על בערך $500 טריליון בשנים הקרובות, ב5 שנים הקרובות. $2 מיליארד, ודיברו גם השאר על שבבים. בתוך אותה מסגרת. $500 מיליארד הם לא ישקיעו, זו הכרזה 2 מיליארד זה מניות שתבינו את כלים, כי אתה מקבל מניות, זה חברה בורסאית, אז זה כאילו יקרה, אבל במצב של... כן, אבל שוויץ נמצאת בטופ של הסיפור הזה. לחלוטין, אבל שוויץ כבר מראש נכנסת לפחות אם יש עתודות לרדת מהם, אבל כן, כרגע, זאת אומרת, התעשיית צמיחה האמיתית, שהיא באמת לא נפגעה פה כל כך, זה התרופות, ושם אני לא אופתע אם בסוף המנוף הזה של ה-39 על השעונים וכן הלאה, הוא בעצם כן בכל זאת על החברות התרופות. וראינו את זה כבר קודם, טראמפ מטיל איזה פצצה על תחום אחד, שבעצם מה שמעניין אותו זה תחום אחר. פה התרופות, כאילו אם הם מטילים את זה, זה היה מיד מעלה את המחירים בארצות הברית. המטרה שלו היא לא להעלות את המחירים בדברים הרגישים, שזה התרופות, אבל אם אתה מאיים על השעונים ו-luxury goods אחרים, אז כמה חודשים המחירים יהיו יותר גבוהים, אולי, אבל השוויצרים אולי כן יתקפלו יותר וידאגו להוריד את המחירים בבסיסים של מחירי התרופות, שזה מה שמעניין אותו בסוף. מה שמעניין אותו זה הצרכן האמריקאי וההשקעות בארצות הברית. במקרה של שוויץ לא שמענו על הכרזות כמו שהאיחוד האירופי או היפנים ומדינות אחרות שרצות ומכריזות על השקעות גדולות בארצות הברית. אבל מה שכן, אם נראה לחץ על חברות התרופות השוויצריות, שבצורה miraculously או שהם יגדילו את ההשקעות שלהם בארצות הברית, שזה אחד, זה חברות פרטיות שהן בבורסה, אבל הן חברות שהן כפופות, הן חלק מאוד מהותי בכלכלה השוויצרית, ושם מבינים עניין, זאת אומרת, מבינים עניין, ואני לא אתפלא אם א' מחירי התרופות ירדו, לכן אני תוהה איך הם לא קלטו את העניין, שכולם מה שהם צריכים לעשות זה להגיד, אנחנו נשקיע $200-300 מיליארד בארצות הברית. זהו, אמרת. זה עדיין יכול לקרות. זה בדיוק. אין סיבה שלא.
אני חושב שגם בישראל זה יקרה יותר, זאת אומרת, לכשיהיו הורדות, זה יהיה אחרי ארצות הברית. זאת אומרת, תהיה בשולי... זאת אומרת, אתה לא רואה הורדת ריבית בישראל, לפני שהנגיד האמריקאי יוריד. הוא לא יעז לעשות את זה, לדעתי. גם יש הרבה יותר, זאת אומרת, נתחיל מזה שהוא תמיד צריך להסתכל ולהתייחס בעצם להורדות בארצות הברית, ואם יש כאלו, אבל מעבר לזה יש לנו פה סיבות מקומיות, לא טריוויאליות, שצריך להתייחס אליהן, מבחינה... כל החלטות הממשלה האחרונות גם לא עושות את אותו טוב. זה לא עושה טוב איתנו. יכול להיות בור מאוד משמעותי שאתה לא רוצה, לפני שהוא מתבהר קצת לפחות, לעשות החלטות דרמטיות מדי, אפילו ברמת 0.25%.